אוקיי, אז איך אנחנו מתחילים? מה? אמרתי, יהיה כיף ואתה... לא, כשאני עייף אני יותר חד, זה מצחיק. ברור, כי אתה רוסי, אנחנו תמיד ככה. אנחנו יותר מאופקים כשאנחנו ערניים, וכשאנחנו עייפים אנחנו אומרים שטויות מצחיקות. וואי, אני לא עייפה בכלל, אני באקסטאזה, כאילו, חבל הזמן. אוף. אוף. הנה, זה יכול להיות חלק מהפספוסים. אני צריכה פוקוס, לא, אני במצב כפית מדברים אחרים. תודה רבה לכם. תודה, ועכשיו תחכו רגע, תהיה פה כזה יריקת אש. לא, סתם לא באמת. וואו, התרגשתי. כמעט. ביי. זה אחד? זה לא מעניין. כן, לא הצגנו את עצמנו בהתחלה. נכון. אבל בקטנה ממש. אוקיי. מה הייתה השאלה? תחייה. וואי. אני בסטלה מכלום. מהחיים האלה. החיים עם הסרט. סוף, בוא'נה, הייתה לי שנה מה זה קשה. אני מה זה נהנה. איך משווקים באותנטיות. ידעתי שבחרתי אותך איך קוראים לזה? שותף טוב לדבר הזה. וואי, אנחנו מה זה בוני וקלייד? שותפים לפרק. וואי, ממש... כל השאר זה בונוס. אני רוצה להגיד לך, יש לי בנות דברים כאילו, שעם השיער, לא יודעת, זה מצחיק אותי, אני כאילו חובה את זה מהצד, ואני אומרת, כן, שיש לי יום שיער טוב, לא יודעת, משהו, לא יודעת, מה יש לנו במוח. ממה בא לך להתחיל? מה שבא לך, לא משנה לי. ממה אתה תתעורר הכי ויהיה לך כיף? הכי תעורר, זה שאלה. איך מתמודדים עם פדיחה בשיווק? זה פלפלי וזה... מגניב. היום השאלה היא, הנושא הוא, אבל רק ביורקים יש שאני רוצה לעשות ככה, בסדר? בשביל זה. אני הבאתי את זה, שמתי את זה כבר שבוע לפני ליד הכניסה, כדי שאני לא אשכח. טוב. איך שומעים? וואו. אפשר להנמיך קצת. לא, דווקא סבבה. בדקתי את זה. סבבה. על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים, חשבתי ש... איך אני רואה שזה יהיה כבר בקאט? וזה מצולם? כן, אני התחלתי מההתחלה, שיהיה פדיחות. על מה אנחנו מדברים? שיהיה פדיחות לחלוק. אני לא בן אדם של בוקר. איך מתמודדים עם פדיחה בשיווק? מה אמרנו? איזה פרק אנחנו? 5. 5. אנחנו פרק 5. אוקיי, סבבה? יאללה. 3. אני מוכן. תמיד מוכן. אני יודעת שאתה תמיד מוכן, ועכשיו אני לא התעוררתי טוב. אפילו לא הפעלתי את הסטופה. זה היה בול. על מה אנחנו מדברים? מה שאת רוצה. אני לא יודעת על מה אנחנו מדברים. יש לנו כמה אופציות. מה יקרה מפה לאינטרנט? כן, זה. ממש רציתי. סבבה. זו שאלה מה זה מעניינת. באתי להגיד לך, אנחנו בהקלטה, אז אני לא אגיד, כאילו התכוונתי לשידור חי. יש מצב באמת שזה יקרה, אז זה סתם יכול להיות מעניין, ואחרי זה הפרק שלנו יעוף, אם זה באמת יקרה. מתי את חושבת שזה יקרה? לא, עוד הרבה זמן. וואו, אני לא יודע מה להגיד. זה לא בטוח, אבל יש מצב. צריך להתכונן. ואז אמרתי, אם זה באמת יקרה, ואז זה יחזור, הפרק שלנו, כאילו. אבל אז לא יהיה אינטרנט כדי... בסדר, אבל הוא יחזור, זה יהיה כולה לכמה ימים. וואו. ואז אנחנו דיברנו על זה, we're gonna be famous, dude. וואו, כל החלומות שלי, אמא. תראה בפרק 7. יאללה, 3, 4 ו... פרק 8 של יורקים אש. וכדי להישאר רלוונטי, חשוב לי להיות במגע עם קהל היעד ברמה יומיומית. עכשיו, איך אני נותר במגע ואיך אני בכלל יודע? במגע חוקי בו, כאילו, מגע אינטרנטי חוקי, במגע פסיכולוגי, אפשר להגיד. במגע פסיכולוגי. במגע פסיכולוגי דיגיטלי, כוונתי. רחוק. לא מגע פיזי. לא לגעת בקהל היעד שלך. אלא אם כן, יש מקצועות שבהם כן. אנחנו לא המקצוע. מסאז'יסטים? ברשות, אני חושבת. לאן לקחת את זה, באמת? על הפנים. יפה איך אתה מפיל את זה עליי, כן? זה גם מוקלט.